ראיתי שהייתי מעדיף את הגיורמה, אבל זה הלכה אחת עכשיו גם בעל פה. הנושא שלנו זה, בגלל שיש לנו שני הדרים, אז התעסקנו עם הריח, שבוע שעבר דיברנו על ברכת הלבנה, ועכשיו נדבר על, הסיבה שבגללה מעברים את השנה, ועל פורים קטן, שזה יחול ביום שישי ובשבת. יום שישי זה י"ד אדר ראשון, ושבת זה ט"ו. וכבר אמרתי שבוע שעבר שהלימוד שלנו, אין יש לנו שיעורים שמש ככה הלכה למעשה שיוצאים פה עם הוראות שימוש שאני לא אוהב, אני מעדיף שכל אחד ילמד לעצמו. אז המטרה שלנו זה יותר להבין, כי בעיניי זה הדבר הכי חשוב והאחד זה להבין. אני חושב שיודעי שמגיע ליום שישי הקרוב, ברור שלא אומרים את החנון בבית הכנסת, ויודע שכמובן זה פורים קטן, זה לא מספיק. אני צריך להבין מאיפה זה בא. אז אולי אין פה איזה משהו פרקטי שאני יכול, למרות שיש הרבה שינוי, אבל להגיד תעשו ככה, תעשו אחרת, זה לא דיברנו פה על חרקים, אז צריך להיזהר מדברים מסוימים. אבל אני חושב שהידיעה מאוד מאוד משנה את כל ההתייחסות לימים האלה, וזה בסוף גם מקרין על כל עבודת השם. עבודת השם שלנו, כשאנחנו מבינים את התהליכים, אחרי בשנה מרוברת, אתה יודע מאיפה זה בא, אני חושב שזה שונה לחלוטין, למשל, אתה מבין שמדי פעם עושים שנים מעוברות ומתי, ואתה לא יודע מתי את השנה המעוברת הבאה ואיך זה בנוי. עכשיו, כמובן שלהיכנס לכל, כל הפרטים האלה של עיבור השנה, זה נורא, נושא מאוד מסובך. חז"ל אומרים על התורה, כי חוכמתכם ובינתכם לעיני עמים, אז חז"ל אומרים שזה התעסקות בעיבור השנה והחודש, וגמרא אומרת שמי שיכול להתעסק ולא מתעסק, אז הוא בטל מצווה. כי זה באמת חוכמה גדולה, רק לקרוא את הרמב״ם בחוק קידוש החודש, להבין פה את כל החישובים וזה, זה ממש דורש הרבה תחכום והרבה ידע, מדע וכו', דברים מאוד מאוד פשוטים, אבל עד כמה שעדיין הוא משגת, אני חושב שכדאי לדעת מה קורה בעניין הזה. אז כמה מילים על עיבור השנה, שזה השנה שלנו, לקרוא פעם הרמב״ם, אם תרצו אחר כך אפשר לראות, רמב״ם בזמנים, חוק קידוש החודש, פרק ו', מדבר על עיבור השנה. עכשיו, דבר ראשון שצריך לדעת, מי שלמד משניות במסכת סנהדרין בעיקר, כבר יודע את זה, שמעברים את השנה בגלל הרבה דברים. ראינו כמובן, כתוב בתורה, שמור את חודש האביב, חז"ל דורשים, שמור את פסח שיהיה בתקופת האביב. אביב, למרות שהיום אנחנו קוראים לזה תקופה, אביב זה הגדרה של תבואה. זה מצב בשאלות של תבואה, שכזו הפסח קשור להנפת העומר, שקורות לקציר חטים, לקרוא קציר חטים. חשוב מאוד שפסח יצא מה שנקרא אביב, בגלל הקטע של התבואה. כלומר, מאוד חשוב שהסוכות תמיד יהיו בחג האסיף, שבועות חג קציר, ויש לך אגב ביקורים, ופסח, לפחות בתחילת קצת קציר הסיורים. ולכן עושים את כל העיבורי שנה, כמו שנראה, כדי לשמור על, על העונה, לא כמו שמשל קורא אצל המוסלמים. אצל המוסלמים הרמדאן כל פעם נופל בתקופה אחרת, קיץ חורף. יצאנו לשנת לבנה, אין שום קשר לחמה לעונות השנה. הנוצרים, זה באמת הרבה יותר מדויק, התאריך הנוצרי הוא קבוע, תמיד ינואר יצא תמיד בחורף, ואוגוסט תמיד בקיץ, כי זה שנת חמה, ואנחנו עושים את השילוב שקצת ניגע בו, ולכן נוצר הצורך להבין. עכשיו, בזמן חז"ל, כשהיה הסנהדרין, היינו מקדשים את החודש בראייה, ומקדשים את העיבור על פי החלטה של הסנהדרין, אז זה היה ממש עולה לדיון. כל שנה היו מעלים לדיון אם לעבר את השנה או לא, כמובן, עשו את החישוב שאנחנו נדבר עליו, והתחשבו גם בגורמים מציאותיים. אם למשל השנה לא הייתה אמורה להיות מעוברת, ומראש שהחורף מתארך, וממש עוד התחילה התחלה של תבואה, ואפילו דרכים דובר בחז"ל, פירות לקראת חג שבועות, אז יכולים לקבל החלטה, טוב, בוא נעבר השנה, ושנה הבאה לא. אי אפשר לעבר כל שנה, אבל זה היה יותר גמיש, וזה היה לפעמים אפילו בא בהפתעה, לפעמים פתאום באדר. אם החלטים לעשות אדר שני. תמיד אנשים שואלים איפה תהיו בליל הסדר, מתחילים לנקות לפסח הזה. כשנקדשים על פי העיבור, אנחנו לא יודעים אם יש לנו עוד חודש או חודשיים. לא יודע אם כדאי לנקות לפסח, כי אולי פסח לא בחודש הבא, אלא חודשיים אחר כך. יש אפילו בגמרא, אנחנו נראה את זה שפורים, היו עושים אותו פעמיים, שמחת ליבם של הילדים. היו נכנסים לאדר, חושבים שאדר רגיל, חוגגים את פורים. שלושה ארבעה ימים אחרי פורים, מקבלים עדכון, יש בעיות בתחום הגשמים והבוץ והדרכים והגדיים, טוב, בואו נאריך את השנה בעוד חודש, ועד פסח נדחה, אחרי שכבר התחילו
אם פסח נדחה, זה עוד פעם פורים. כי באדר שני, נוהג פורים. היום, בעבודתנו, אין לנו את החיות הזאת, אנחנו יותר מלאכותיים, והיום מה שקובע זה נושא של החישוב. אז הרמב״ם בפרק ו... למה דווקא אדר? זה הגמרא דורשת. ראינו שזה חודש נוסף. אחרי אדר, שנת החודשים הרי מתחילה בניסן. שנת החודש הזה לכם. בוריד השנה, לא רוצים תוסיף עוד חודש. לא רוצים לתקוע את ה... זה גם יודעים זה מפסוקים ורמזים שרק מעברים את אדר. אז הרמב״ם, יש פה משהו. הרמב״ם בפרק ו' אומר לנו את הצגת העניין. מדבר על אורך של השנה. אומר ככה, שנת לבנה. שנת לבנה, נפרש בערך של 10 ימים. 354 יום. כן, זה בערך יוצא 29.5. כל חודש הוא 29.5 יום. אומרים שזה 29.5 כפול 12. בערך. הרמב"ם מהברך הזה בונה בניינים של חלקים ודקות. כל מחזירות של לבנה, זאת אומרת, אם אתה רואה את הלבנה היום ביוד באדר, בזווית מסוימת בשמיים בגודל מסוים, כל מחזור של ירח הוא 29.5 יום. עכשיו יש לנו חודשים מלאים, חודשים חסרים, פחות או יותר, חודש כן, חודש לא. דרך אגב, השנה הזאת, תשע"א, היא השנה הכי ארוכה שיכולה להיות בעולם. היא גם שנה מעוברת, ואם שמתם לב, גם חשוון וגם כסלו היו מלאים, כי חשוון וכסלו משחקים איתם. לא תמיד בחנוכה שלנו, יומיים ראש חודש. שנה הכי ארוכה. יש לנו 29 יום וחצי בערך. מחזירות לבנה, כמו שאמרתי, אם עכשיו בשעה 6:30 תעמדו, תראו את הלבנה, עוד 29:30 תראו אותה באותה זווית. אז לכן אמרתי, חודש אחד מלא, חודש חסר, כי אתה יכול לעשות חודש 29:30. כפול 12 זה יוצא בערך 354 יום. זה שנת לבנה. עכשיו, שנת חמה, שזה התאריך הלועזי, שהרבה יותר מסודרת, אין לו מושג של חודש. אצל הנוצרים החודשים זה מלאכותי, ראשון לינואר, ראשון לזה, אין כלום. אין איזה משהו בטבע. גם תחילת היממה אצלנו זה 12 בלילה, שזה כלום. אין איזה שום, זה לא חצות. חצות זה 11:30, 12:30, אתה עולה בשעון קיץ, זה שעון חורף. הנוצרים החליטו, ניקח את השעון הזה, 0:00, מתחיל יום חדש, אין איזה שום אחיזה במציאות. שנת חמה, הרמב"ם פה כותב, ‫365 יום ו-6 שעות. ‫ברגע, לא משנה. ‫זה 354, זה 356 ומשהו. ‫זה שנת חמה. ‫זאת אומרת שיש לנו פער ‫של בין 11 ל-12 יום ‫משנת לבנה לשנת חמה. ‫פה מתחילה הבעיה, ‫כי שנת חמה זה אומר, ‫כמו שאמרתי, ראשון לינואר, ‫שנה ראשון לינואר, שנה הבאה, ‫השמש באותה זווית, אורך היום, ‫באותו אורך, אם רוצים... בספרי הלכות צבא שרוצים לפרסם זמני נץ ושקיעה, אז הם כותבים תאריך לא הזה. כי אם יכתבו תאריך עברי, אז כל שנה, מצד שבת תרומה השנה זה לא כמו שנה שעברה. הנץ היום ביוד באדר, הוא היה בסביבות 6:30, היום זה היה בסביבות 6:27. ביוד באדר שנה הבאה זה לא היה 6:27. אז בספרי צבא למשל, ביד ברק כותבים תאריך לא הזה. כי תמיד בעשירי לשני, הנץ באותו זמן. כי שנת חמה זה עובד לפי כדור הארץ והחמה. אבל מצד שני אומר, אין להם חודשים, אין מושג של חודש, ואז יצרנו פער. אם אתה הולך לפי שנת חמה, אתה יודע תמיד שינואר יהיה בחורף ואוגוסט תמיד בקיץ, שנת לבנה, אם נתעלם מהחמה כמו המוסלמים, אז פסח לא תמיד יצא באביב. אז מה שהתורה מצווה זה לגשר על הפערים האלה. אז אם אנחנו מדברים על 10 ימים בערך פער, אז בערך כל 3 שנים, מעברים את השנה. מוסיפים חודש, ואז למשל השנה, אם תחשבו, אם לא היה שנה מעוברת,
עוד החודש ועוד שלושה שבועות כבר היה ראש חודש ניסן. עוד חודש ממש היה פסח, זה ממש חורף. ממש לא באביב. הוספנו חודש לצמצם את הפיגור. כל פעם אדר זז אחורה 10 ימים, הוספנו חודש, ואז ניסן יצא השנה באביב, אפילו טיפה אחר. ולאט לאט שנה הבאה זה ירד, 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 ומחזרים. זה הרעיון של העיבור שנה. הרמב"ם פה כותב ששנה מעוברת, שנת חמה מעוברת, היא 383 יום, אחד, כמעט 384. שנת לבנה, שנה מעוברת, נגיד, שיש לנו, נגיד, 29 וחצי כפול 13 בערך, אז יוצא 384, כן, זה הכל לא מדויק על השעה. זהו, ואז אתה בעצם הוספת על שנת חמה, ורסת קדימה, לאט לאט ניכנס לפיגור ונשלים את זה כל פעם, פעם בכמה זמן. טוב, זה הרעיון הכללי של השנה מעוברת. עכשיו, עוד דבר מאוד חשוב. יש מחזוריות, איך יודעים מתי השנה מעוברת? אתם יודעים שמבחינת החישובים, אפשר, יש במחשב, אני יכול לכתוב שנת לא ה' תשע"א, אלא ו' תשע"א, עוד אלף שנה. יכול להגיד לך מתי תצא פרשת כי תישא. ילד שנה לא יודע, אפשר לדעת כמובן מתי הבר מצווה שלו. כי לפי החישובים יש נוסחות קבועות. נוסחות עובדות על מחזוריות של 19 שנה. זה ידוע, אני לא יודע אם תמיד זה יוצא, אבל... בגיל 19 שהוא מולדת... העברי ולא זה יצא אותו דבר, נכון. יש מחזוריות של 19 שנה, ואז ב-19 שנה, חז"ל החליטו מתי ששנים מעוברות, הסימן הוא גוך. זה פה, שנים מעוברות. זה גוך, שנה ג', שנה ו', שנה ח', כזה יש לנו את י"א, י"ד וי"ז. שנה י"א, י"ד זה השנה שלנו. שנייה אני אסביר. י"ז יותר. זהו, זה מחזוריות של 19 שנה, שנה שלישית ל... 7 שנים מעוברות. שנה שלישית ל-19 מעוברת, שנה שישית, שמינית, ידע, פחות או יותר זה כל 3 שנים, לפעמים קצת פחות. אנחנו עכשיו נמצאים פה, השנה הראשונה הייתה תשנ"ז. תשנ"ז עוד 14, זה אצלנו תשע"א, אנחנו נמצאים פה עכשיו. שנה מעוברת האחרונה, אתם זוכרים, זה היה בתשס"ח, זה היה שמיטה, שזה לא מקובל. זה יוצא פעם ב', כי הגמרא אומרת לא להעביר עכשיו את השמיטה, כי מי ששומר שמיטה, אתה עושה לו בעיה. קשה לו, כן. גם לא מוצא שמיטה. זה יצא משהו חריג, זה יוצא פעם בבית של חישובים, שקדשו על פי בית דין, לא היה כזה מצב. זה אסור לפני אחר, לא היה מצב של שמיטה מעוברת, זה יצא. שאנחנו פה, זאת אומרת שהשנה מעוברת הבאה תהיה בתשע"ד. כל אחד יחשוב איפה הוא יהיה אז, בעזרת השם, ואחריה זה יהיה תשע"ד. בעזרת השם יבוא משך צדקנו, התחיל את החישובים מההתחלה, אבל בקצב הזה, פחות משנה ד', זה פשוט 19 לחלק לבריאת העולם. זה החישוב, קבוע, מסודר, לא שמעתי אפשר לדעת. הרב, איזה שיצא שהשנה, החגים באותם ימים כמו שנה שעברה? זה בגלל שהחגים הולכים לפי פסח, וגם כן, במקרה זה של פסח. לא, אני חושב פורים השנה, הוא דרך פורים ש... זה לא מתחיל מעכשיו, כאילו, זה לא רואים. כן, נכון, אבל אם גם אנחנו מדברים על זה, שנת בשנה... זה לא קשור, יש שנה מעוברת, זה כאילו לא אמור לצאת אותו. לא, זה לא קשור. לא קשור? לא קשור. החגים נקבעים, מה זה נקבעים? הם הולכים לפי פסח. מתי שיוצא פסח, זה גם פורים שחר, שולחנה. א', ב', ג', ד', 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 יש לנו עד, זה פסח, זה הימים. פסח יוצא ביום שלישי, גם השנה, גם שנה שעברה. ראש השנה זה שבע. א' של פסח זה 9 באב. גם שנה שעברה, גם השנה יוצא ביום שלישי. ב' זה שין, שבועות, יוצא ביום רביעי. כן, זה יום ד'. זה בירושלים גם. עליהם יום עצמאות, עצמאות. כן, זה של הציונים. זה חדש יצא, כן. נכון. ב' זה שין, ג' זה ראש השנה,
יצא ביום חמישי. חמישי. ראש השנה, שנה, גם השנה. גם השנה, כן. תעלו. ואף של פסח זה... מי שלא סוגר זה תעלו. מי שלא סוגר. דלת זה קוף. וכמו שאמרתם, זין. זין, סליחה, זה... זה יום השנה. מה לקריאת? קריאת התורה, שמחת תורה. וכמו שאמרתם, היום ה... שבת. למה? צדיק זה עצמו. צדיק זה. לא, זה צום. עין. צדיק זה... עין זה עצמו, זה שבת. כן, כן. לא, זה יום שבת. זה יום שבת. אז איזה יום זה יוצא? איזה צום? כיפור? כן. יוצא בשבת. כמו... יום שנה, שם רגע משנה. יום ראש השנה, חמישי, שישי, אז תמיד יום כיפור. כן, כן. יום אחרי יום השני. כן, זה יום שלישי, רביעי, חמישי, שישי, שבת זה זין. יום א' כיפור. סליחה, זה וב. וב של... ואב זין, ואב זין יוצא עין, זה עצמאות. שזה יצא ביום ראשון, אז ידחו אותו. גם פורים. ואז ידחו אותו? פורים זה ל"ג בעומר. תגלימו אותו כבר. רגע, מגילה. היי ופי. היי וצדי, וואב ופי. ואי פורים? לא, בית ג' דם. היי. כי פורים לא תביאו. איזה פורים. נכון. לא. פורים יוצא שבת? אסתר. לא, זה ראשון. לא. פורים יוצא שישי. הרב, זה לא יוצא שישי. זה לא יוצא שישי. שישי. לא, זה יוצא מוצא שבת. מוצא שבת, ראשון. לא, מוצא שבת, כמו של השבת. ראשון, כן, ראשון. אחרי תחייה, לא? מוצא שבת, אתה יושב שותה. לא, לא, זה לא יוצא ביום. פורים יוצא ביום ראשון, יודע לי. כן, אבל מוצא שבת קוראים מגילה פעם ראשונה. כן. יום ראשון לא מגילה שנייה, יום אחד בירושלים. נכון. יום חמישי שבוע. השאלה אם זה אחרי תחייה, כמו שאביעד אומר. לא, לא, אתה מקדים את תענית אסתר, חביבי. מקדים את תענית אסתר לחמישי. זה יוצא פורים ולג בעומר. לא, זה פורים שנה הבאה. פורים שנה הבאה. יכול להיות שיצא פורים. זה פורים שנה הבאה, נכון. שנה הבאה, לא השנה. כן, כן, שנה הבאה. לא הקודם, זה שיהיה. אז יצא פורים משולש. כן, שנה הבאה פורים שבת. גם, כן. עוד פעם שבת? כן, גם עוד פעם היום מוצש. מה, שנה הבאה יצא עוד פעם אותו דבר? זה לא מסתדר. לא, לא, זה לא יצא. ידעני לא יצא אף פעם בשבת. רק פורים בירושלים יצא בשבת. שבת? למה רציתי יום ראשון? יש ממש יום ל"ג בעומר. חוגגים זה כרגיל? פורים בשבת? בירושלים. אצלנו לא יצא פורים. משלוח מנות עושים כרגיל? פורים משולש. ירושלים, אצלנו אין את זה. אתה לא יודע בלוח, אני לא... וואי, זה חזק לי פורים בשבת. מה, אתה לוח שנה מחפש? כן. יש פה מלא. רק זה... איפה בדיוק? קטנים, בדיוק בתוך העסקים, בתוך זה כדי לענות של הכלי ביטוח. אהה, קטנים כולם. לא, בסדר, רגע, לא, לא. לא, לא, אני... לא טעות שלנו. שבת זה היי, זה... היי זה פי. כן. לא, היי זה, צדי, זה צדי. צום כיפור זה בשבת. פורים זה ראשון. יום ראשון זה פי, זה פורים. בסדר. זה פורים. יום ראשון זה ד'. פורים ראשון. ואב של פסח. וגם שנה הבאה פורים. יוצא ביום ראשון זה פורים. זה פורים שעבר, כן. לא, פורים שנה הבאה יוצא חמישי. בקר, זה פורים שעבר, פורים שלנו. זה יום ראשון בשבוע. נו, חמישי זה יפה פורים. יום שני. יום שני זה זין. היה פורים יום שישי שהייתי בשבוע. זהו, שאני שומבט. אחרי התפילת קבלת שבת. יש את האנשים שומבטים את השבת. איזה שנה שכולם היום. חבל, לא. לא, היה בשבת. פספוס, דוחה. אנחנו היית שיקור, חביבי. לא, אנשים בערב שבת פה היו... כן, אבל עדיף שהסעודה תהיה באמצע כזה. נקר נשים נשואים, צריכים ללכת באמצע הבית, אי אפשר להסתכל. כן, כן. שושן פורים יום שישי, וואי, למשל אם לא... לא, משקיעו יום שישי, יום חמישי, ופיצור. קיצור, זה הנושא של אדבה של פסח. לא, רק הירושלים מכניסים בשבת. כן. שבת עצמה זה פורים משולש. כן. י"ד אף פעם לא יוצא בשבת, רק תתראה. לא, י"ד יוצא יום חמישי, אז הירושלמי... חמישי, שישי. נכניס את השבת ו... כמו שלנו, כבר מיום שישי. בהכרה מאורפנת. כן. השנה? רק ירושלמי. כן. בסדר, זה רק היה לשאלתך על החגים. שהחגים יוצאים אותו דבר. טוב, בקיצור נסכם, שנה מעוברת זה בא לצמצם את הפער, לגשר על הפער שנוצר כל שנה בערך ב10-11 יום. משנת למעלה שנת חמה, פעם בשנתיים שלוש. מחזירים את נוטים לאדר עוד חודש כדי לדחות את פסח, להחזיר אותו לאביב, לאט לאט הוא יורד לחורף, מחזירים אותו,
וכן הלאה. זה בגלל שאתם תמיד ב-30 יום שאנחנו מחסירים משנה לשנה, נכון? בגלל זה זה בדרך כלל כל 3 שנים. כן, כן, בערך חודש. כי זה 10 ימים, 30, אתה מחזיר את זה, אתה מגיע לאחורה. לא, זה קצת יותר מעשור, אז לפעמים יש כל שנתיים. רגע, אבל יש משהו ש... הרי זה לא מדויק, 19 שנה, יש משהו שעושים כל... ל-100 שנה. נכון, נכון, זה הרבה מזכיר, נכון. יש איזו יתרה שמצטברת, ואחד לכמה זמן... עכשיו, גם החודשים מלאים חסרים זה גם פיצוי על העניין הזה. חודש מלא חסר זה לא רק בשביל הלבנה, אלא זה גם לטובת להאריך ולקצר את השנה, זה גם חלק מה... יש משחקים של ימים פה, ימים שם. בדרך כלל אתם שמים לב, בבתי הכנסת שמכריזים על המולד, אז לרוב זה לא יוצא בראש חודש. השליח ציבור אומר, חודש יהיה ביום ראשון, והמולד יהיה בשבת. הרבה פעמים, כי די מתעלמים. חז"ל, החודש זה לכם, אתם אפילו טועים, אפילו מזידים. חז"ל עושים את החשבונות שלהם, לא תמיד בהתחשב במולד. מה שהבנו כרגע שפורים ד' אף פעם יוצא בשבת, ויום כיפור יוצא אף פעם ביום שישי, זה מכוון. כתוב בגמרא שגם אם ילדים היו מגיעים, נניח, בראש חודש, בראש השנה. אומרים, היום ראש השנה, אז יוצא, נניח, יום רביעי, ואז יצא להם שיום כיפור יוצא ביום שישי, אמרו, אין קבלת קהל, לא רוצים את העדים. לכו, לא, אתם יודעים פסולים. משכו אותם, שקת קפה, המדיינים בשביתה, אני יודע, הגיע לילה, טוב, אי אפשר, תאמר מחר, נדבר מחר. לא, כי לא נוח, כאילו. כן. לא רוצה שיצא השנה רבה בשבת בגלל חיבות הרבה, ביום כיפור ביום שישי, וכל מיני. שבת באב גם לא יוצא בשבת. שבת גם לא, לא, שבת יוצא משבת, שנתך, דוחים אותו. אז איתנו, כן. שבת זה חומה, אם הוא יצא ביום שישי זה אומר ש... כיפורים. שמה? פורים או... לא, אם כיפור יצא ביום שישי... דבר, בחמת בשבת. אה, ולא יכול לשים שעות בתוך הצום. לא, גם אתה לא יכול לבשל, זאת אומרת, יום כיפור זה גם שבת. זה כמו יומיים רצוף שבת, שזה בלתי אפשר. אז מה שעושים, או שרצו להאריך את השנה לקצר, זה אמרו לידים... לא מקבלים אתכם ממש בצורה מכוונת. ראש השנה כאילו שאפשר. כי יש לך מלאכות חולות, תשמע. מהחג, בדיוק. מהחג לשבת אפשר לכם, ומשבת לשבת אי אפשר. גם מחג לחג אמרו לי. זה דיברנו, זה דיברנו, שעושים לרוב תבשילים. זה נחל בדיאטה. כן. טוב, זה גם בשנה מעוברת. כמו שאמרתי, אין נפקא מינה כביכול מעשית, אבל חשוב לדעת שאנחנו חיים בשנה. יש בזה הרבה בחסידות, בברסלב בעיקר, ש... דגימת הלבנה, אנחנו רוצים למלות אותה, אז השנה זה שנת מילוי של דגימת הלבנה. אנחנו כל שנה סובלים הפער בין החמה ללבנה, שני המאורות הגדולים, והשנה זה שנת השלמת הפגימה, זה ככה משהו סביב העניין הזה. הרב, שמעתי שאלה, אנחנו תמיד מוסיפים בראש חודש, בתפילה, לחפרת, מה העניין ששנה מעוברת? שם הם טעו, לא? אם אתה רואה בן דין, אז... אם אתה רואה, וגם כמעט שאמרתי שהשנה יש לך עוד חודש, זה אני דיברתי עליה, זה שאמרתי שהשנה זה השנה הכי ארוכה שיכולה להיות לעולם, דיברתי את זה אצלנו ביישוב, שזה... השנה הזאת? אתה שנה אלף, אמרתי, גם מעוברת וגם חשבון וכסלם מלאים. השנה עם 385 ימים. פרמה כותב 384, שם 385 ימים. אז דיברתי את זה שזה שנת כפרת פשע, יש לך זמן לכל התוכניות שלך. אם אדם שואל את עצמו, מה אני מאחל לעצמי בתשעין א', ללמוד תורה, להתחתן, להתחזק, להיות עשיר, יש לך את כל הזמן שבעולם לעשות את זה, זה לא שאני צריך להילחץ. זה חלק מההסברים, חפרת פשע, שיש זמן, עוד חודש, עוד ראש חודש, עוד קורבנות, עוד עשייה. אפשר להספיק הרבה, אפשר לחפר פשע. יש זמן לחבל. כן, מספיק. זמננו בידי. לגבי דין, שאם הם טעו, לא? אפילו מזידים. חודש זה לכם, אלא מועדי השם שתקראו אותם במועדם, אל תקראו אותם אלא אתם. אתם אפילו שוגים, אפילו מזידים. זה סיפור עם רבי גמליאל ורבי יהושע, שרבי יהושע עשה חישוב מתי יצא יום כיפור. יום כיפורים, ורבי גמליאל חלק עליו, אמר לו תבוא בכלך יותר מלחב ובא. כי הוא אומר, מה שרבי גמליאל אמר זה האמת, למרות שהצדק איתי. אבל לא הולכים לפי הלבנה, הולכים לפי הבתי דין, שמשתדל כמובן. שמין אתה מגיעו בחשבון את ה... כן, אבל קורה, טועים, אבל כמו שאומרת, לפעמים באופן מכוון משנים את הדברים. טוב, הדבר השני שאמרתי זה ככה להשכלה, אבל לפחות כשאמרתי את הסוגיה זה גם משפיע על התחושה, זה פורים קטן שיהיה לנו ביום שישי בשבת הקרובים, ידלת תתווה בדר ראשון. מבחינתנו זה לא לומר תחנון לצדקתך בשבת, אתה עבר חמין לפי אשכנזים, וזהו.
אבל צריך להבין את המשמעות של היום הזה, זה נכון רואים שהחתן סופר זה ממש לא יום רגיל, ואני מהחתן סופר הזה, אני חושב שיש המון המון הפקמינות, שכל אחד יכול לקחת לעצמו להמון המון תחומים, כי אומר פה דבר מאוד מאוד חדשני. למה זה לא קורה? ממש. אז זה הגמרא מגילה דן. הגמרא שואלת באמת למה לא, כי אם קודם שאלתם למה מעברים את הדר, אז אמרנו שחודש המעובר הוא תוספת. עכשיו, אם בורא נקרא באדר, אז זה צריך להיות בראשון, בצדק. עכשיו זה אדר. כתבו אפילו בשולחן ערוך בהלכות שטרות, צ'ק. אדם כותב צ'ק לפי תאריך עברי, יבורך. הוא כותב עכשיו באדר ראשון, י' אדר, תשע"א, י' אדר ראשון. הפוך, אולי עכשיו לכתוב ראשון, באדר שני שני. אז משתדלים לכתוב ראשון עכשיו, שני אז, אבל השולחן ערוך אומר, אדר ראשון זה אדר. תכתוב י' אדר, תשע"א, זה עכשיו. אם זה היה חודש הבא, הייתי כותב את אדר ב'. כי באמת ההיגיון אומר שהאדר זה עכשיו, והחודש הבא הוא תוספת. אז אין לי קורא לזה אדר א'. לכאורה צריך לקרוא לזה אדר, נכון. אבל זה גם מבחינת משמעות, מבחינת מי שנכנס אדר מרבה בשמחה, שזה עכשיו, למרות שנעשים את זה, אבל זה עכשיו. אנחנו בישהו עשינו את זה קצת אצלנו. ואז באמת הגמרא שואלת, אז למה פורים באדר שני? קודם כל זה מחלוקת תנאים. יש תנאים שאמורים לעשות באדר ראשון. המסקנה היא, למי סמך גאולה לגאולה. בגלל שפסח זה אחרי אדר שני, ויש פה איזשהו רצף של ניסים, של... גם יש הרבה קשר בין פסח למגילת אסתר, הרי השלושה ימים שאסתר אמרה למרדכי לצום, כי בא אל המלך, זה היה בפסח. ויש ביטוי, ויעבור מרדכי במגילה, אז אנחנו אומרים שהוא עבר על מצוות פסח, הוא צם בפסח. כי אז בדיוק שלושה ימים אלה זה היה ימים הקריטיים. יש קשר הדוק בין פסח לבין פורים, יש שאלה גדולה, תעלית אסתר. למה אנחנו צמים בי"ג אדר, אסתר צמה בניסן. אז אחד אתם רוצים, משנה ברורה אומר שנכון, היא צמה בניסן, אבל בניסן, אי אפשר לעשות תענית בניסן, אז הקדמנו את זה לאדר, וזה יוצא סמוך לפורים. אבל זה, לכן השנה אין לנו בעיה להקדים את זה ליום חמישי, שאנחנו נצום, לא, השנה זה בסדר, סליחה. בשנה ש... לא, לא, כן. שנה מקדימים. כן, כן. שנה שפורים ביום ראשון, נצום בי"א ביום חמישי. כי זה לא... התאריך הוא לא כזה קדוש, כי בכל מקרה זה היה בניסן, אנחנו נדבר על זה כשנגיע. אז באמת, כמו שאתה אומר, היה ראוי שפורים יהיה באדר ראשון, אבל מסיבות של חכמים, לעשות אותו באדר שני בשביל לסמוך לפסח. ואז אומרת המשנה במגילה הדבר מעניין. יש שם במגילה שם משניות אין בן, אין בן הראשון. אין בין אדר ראשון לשני לקרוא עם הדף, אלא קריאת מגילה ומתנות להגיונים. אומרת הגמרא בשבין, בספד ובתענית שאסורים בזה או בזה. זאת אומרת, זה שלא אומרים את החנון ולא מספדים, לא מתענים בפורים קטן, י"א ט"ו אדר ראשון, זה מקום הגמרא, שאני אקח את המשטר הזה יותר קיצוני, המשנה אומרת, אלא קריאת מגילה ומתנות להגיונים. אומרת לעשות, מה אני מבין מזה? ששעודה. צריך לעשות, משתה בשמחה צריך לעשות. הגמרא לא, הגמרא מדברת רק על הספד ותענית, אבל לכאורה, אם לוקח את המשנה, ההבדל היחידי בין יום שישי הקרוב, י"ד אדר, לבין יום ראשון, שיהיה י"ד אדר שני, זה רק קריאת מגילה ומתנות למינים. משלוח מנות וסעודה, כשנגיע פה נדבר על זה ביחד, וזהו בזה. ככה יוצא מפשטות לעשות. ואז כולם שואלים, מה זה? מה העניין של פורים קטן? מי המציא את זה? אפילו הספד ותענית, לא להגיד את החנון, משתה בשמחה, משלוח, מה העניין? יש פה בשולחן ערוך, הוא מביא את רבי יחין מפריז, שהיה עושה סעודה. היה רגיל להרבות בסעודה ולהזמין בני אדם, ופורים קטן. יום שישי הקרוב היה עושה סעודה, היה שותה יין, מבחינה זאת כמעט כמו פורים שני. השאלה הגדולה כמובן, מה העניין? אז דבר ראשון נקרא מהטור, אמרתי לכם כבר פעם שעברה שמי שרוצה קצת להבין, אני חושב שזו הזדמנות פורים קטן להבין מה זה. אם אין לו זמן להתחיל לקרוא את הגמרא, שיקח טור, אפילו בלי בית יוסף. אם בית יוסף מבורך, אבל הטור נותן סקירה של כל הדעות, אחרי זה יבוא בית יוסף, שולחן ערוך יפסקו, אבל... אז באמת זה לא מובן מאליו. זה שכולנו יודעים שיש פורים קטן, י"ד ט"ו, זה לא מובן. עוד שאלה שאני אשאל, גם יש פורים קטן, למה גם י"ד גם ט"ו? צריך להגיד פרזים י"ד, מוקפים ט"ו. אנחנו לא צריכים להתייחס, ותמיד אומרים על יומיים האלה בתור אחד המחתה, י"ד ט"ו. ופורים הרגיל, לא, פרזים י"ד, מוקפים ט"ו. אז נראה, התורה אומר ככה, יום י"ד ט"ו שבאדר הראשון, מותרים הספד ובתענית.
לפי דעת הדעה הראשונה שהתור מביא זה דעת אביב הראש, אין דבר כזה שיקרא פורים קטן, לא קיים. זה לא פוסק כמו בגמרא. נכון. הוא אומר, הוא גם מסביר למה. ועד יום י"ד ט"ו, זה הדר הראשון והשני שווים להספד בתענית גמרא מפורשת, הוא לא חולק חלילה גמרא. היינו דווקא, תשמעו חידוש, כשקראו את המגילה, הוא בא ביום, נראה להם לעבר השינה. כן? קרתה תופעה מאוד מעניינת, אמרתי קודם, שעיבור השינה משמאלה היה ספונטני, לא היה כמו היום לפי הלוח, והיו בודקים את עצמם. הגיע כסלו, טבת, שבט, אמרו, הכל בסדר, לא צריך לעבר את השינה. ביום פורים דיברו עם החזאי, דיברו עם אנשי החקלאות, משרד החקלאות, עשו ישיבת ממשלה דחופה, אמרו, חבר'ה, אנחנו בבעיה. עוד חודש פסח זה לא ילך, זה חורף, ירד גשם. הגדיים, לא אי אפשר לשחוט היום קומן פסח. לא יהיו פירות בשבועות, לא יהיו מאיפה להביא את העומר. טוב, בואו נקבל החלטה, ישיבת ממשלה, סנהדרין, דוחים. בעיצומו של פורים. ואז מה צריך לעשות? להשבית את שמחת פורים, כן? תעצרו. פורים בחודש הבא, נקרא את המגילה, נעשה סעודה. אבל כבר התחלנו. טוב, הספד ותענית אל תעשו. אל תגידו את החנון במנחה של פורים, אבל לא על הניסים ולא סעודה, ואת התחפשות ילדים צריכים לקפל, לשים בארון, לחכות לפורים הבא, לחזור למחר יש לימודים כרגיל. אז אומר הטור, אומר הראש, על זה הגמרא אמרה איסור הספד ותענית. אבל אם לא קראו המגילה, כמו השנה, אנחנו מגיעים ליום שישי, אף אחד מאיתנו לקרוא את המגילה, מותרים להספד ותענית. כלומר, לפי הטור, אין דבר כזה פורים קטן, זה רק בסיטואציה שבדיוק באמצע הפורים השתנו דברים. דעה שנייה, ספר המצוות, קדש שאסורים להספד ותענית בכל השנים, אף על פי שלא קראו המגילה וכן נראה מדברי הרמב"ם ז"ל. ספר המצוות זה הסמ"ג. וכן כתב הריב"ף שצריך להרבות בו בסעודה. הנה, לא רק איסור הספד ותענית, כלומר, יש דעה אחת שאומרת כלום, יש דעה שאומרת הספד ותענית, זאת אומרת לא להגיד החנון, והריף אומר לא, אם המשנה אמרה אין בין הדר ראשון לשני אלא משלוח מנות, מתנות ליום ביניהם מקריאת מגילה, אז סעודה כן, להרבות בסעודה ביום שישי, קרוב, אבל בט"ו כתב שאין צריך להרבות בו בסעודה. כמו שאמרתי, ט"ו זה לירושלמים, זה לא קשור אלינו, אז גם אם אתה מרבה בסעודה בפורים קטן, תעזוב את ט"ו, לא קשור. ואז אומר, אדוני ז"ל, זה הראש, כתב כסברה ראשונה. אז דבר ראשון, חשוב על הדעת שפורים קטן זה לא דבר מובן מאליו, לא י"ד ולא ט"ו. אנחנו אומנם פוסקים כמו השולחן ערוך, אני אקרא אותו, שאנחנו כן מציינים אותו, אבל גם בשולחן ערוך זה לא ברור מה מידת השמחה צריך לנהוג ביום הזה. נחתם סופר הולך עוד צעד, אבל לקרוא את השולחן ערוך, חג השולחן ערוך זה הסימן האחרון. סוף סוף שולחן ערוך, תרף לצדיק זין, יודעים איך האורח חיים מסודר. לפי סדר כרונולוגי. מתחיל החלק הראשון של המשנה ברורה, מה שנקרא זה הבוקר, תפילה, אחרי זה קריאת התורה. חלק ב' של משנה ברורה זה חלוקה סתם, אבל היא משקפת את זה. אנחנו עוברים לתפילה ואחרי וברכות. כל ברכות הנהנים, ברכת המזון, תגלת ידיים, ברכות הראייה וכו'. חלק ג' זה שבת, ד' עירובין. סוף חלק ד' למדנו שבוע שעבר זה ראש חודש, ברכת החודש וכו'. ה' זה פסח, החגים מתחילים בפסח. אחרי זה יש את שבועות, חלק ו' זה שאר החגים, סוכות, לולב וכל התעניות. סוף חלק ו' זה סוף השנה, חנוכה ופורים. וההלכה האחרונה בפורים זה פורים קטן. זה הסימן שלנו. כן, אז אומר השולחן ערוך, יום י"ד ט"ו שבאדר ראשון אין נופלים על פניהם, זאת אומרת, הוא פסק בניגוד לראש, כמו הסמ"ג, הרמב"ם וכו', ואין אומרים מזמור יענך השם ביום צרה. ספרדים בדרך כלל אוטומטית, לא אומרים תחנון, לא אומרים למנצח ינחה השם ביום צרה, אשכנזים צריך תמיד להסתכל בסידור, כי יש ימים שאומרים שלא אומרים תחנון וכן אומרים למנצח. למשל, בכל חודש ניסן לא אומרים נפילת הפעם וכן אומרים למנצח. אז הוא אומר, שולחן ערוך, לא זה ולא זה, ואסור בהספד בתענית, אבל שאר הדברים אין נוהגים בהם. כן, הוא פסק כמו דעת הרמב"ם, שרק אי אמירת החנון, זהו. ויש אומרים שמותרים, אז אומר הרמב"ם, והמנהג הסברה הראשונה. ויש אומרים שחייב להרבות במשתה ושמחה בי"ד שבאדר ראשון, זה הטור בשם הריף, ונוהגים כן. זאת אומרת, אנחנו לא נוהגים כמו הריף, מכל מקום הרבה קצת בסעודה לצאת ידי המחמירים, על השם יהיו כל ההחמרות שאנחנו מכירים להרבות בסעודה, הוא מוסיף, וטוב להם משתה תמיד. פסוק במשתה, תמיד טוב להיות שמח, לא מזיק.
עכשיו תשימו לב שזה המשפט האחרון של השולחן ערוך. טוב להם משתה תמיד, סוף סוף השולחן ערוך. אתם יודעים מה המשפט הראשון? זה גם מופיע ברמה. שיוויתי אשר נגדי תמיד, התגבר קרה. זאת אומרת שהשולחן ערוך לא במקרה מתחיל בענייני מוסר, עמידות, עבודת השם ומסיים. באמצע יש את כל השולחן ערוך החיים. באמצע יש את כל ההלכות. בקיצור, יש פה את למעשה את כל הדעות שהרמה נתן לנו המלצה. קצת להרבות במשתה ושמחה זה לא מזיק, כלומר, אנחנו צריכים ביום שישי הקרוב. אני מדבר על ארוחה בצהריים. כן, להרבות. בערב זה כבר לא... להזכיר. אני חושב שכדאי להזכיר גם יודעת, גם את יתווה, ופורים קטן, נס פורים, שמחת פורים. יש גם ללמוד על בעיני פורים? גם. כן. אנחנו נראה שהחתם סופר מאוד משמעותי. אומר החתם סופר, תשמעו חידוש עצום. פורים החנוכה, לעשות זכר לנס ממוות לחיים, או דאורייתא ממש. אדם סופר טוען שפורים החנוכה הם מהתורה. איך יכול להיות מהתורה, דבר שלא קרה הרבה שנים אחרי שהתנ"ך כבר לא נכתב. וקל וחומר, כדי ידע פרקה מעד במגילה. מכירים את הקל וחומר? למדתם מגילה? הגמרא שואלת... מעמדות לחירות. הגמרא שואלת, מה זה פורים? אסתר אומרת לחכמים, כתבו לי לדורות, מה פתאום? מה, כל אחד פעם צי חג? אנחנו אומרים גם על הציונים, מה אתם עושים יום עצמאות? מה זה כל אחד... מי שמכם? אז אומרת הגמרא, באמת, איך אפשר? כתוב, לא תוסיף על כל דבר שאני מורה אתכם, ולא תגרו, אסור בל תוסיף, אסור להם להמציא חגים. אז אומרת הגמרא, כתבו חומר, כתבו חומר כידוע, זה אחד מ-16 מידות שהתורה נדרשת בהם. אם בפסח אנחנו אומרים שירה מעבדות לחירות, הרי עם ישראל במצרים היה בסכנת שמד, היה במצב של עבדות. ואנחנו עושים ליל הסדר ושמחה והלל והכל, יציאה מעבדות לחירות, ופורים, ממוות לחיים ולכל שכן. אנחנו תמיד הרי קוראים את המגילה מהר, ומגיעים ישר להפי אנד. אבל צריך לזכור שעם ישראל עד 11 חודש בפסח, שלפני פורים שאחריו, היה בכליה. וכתוב במקורות שזה גם בשמיים נגזר, חס וחלילה. אז על כזה נס אתה לא תגיד שירה, קל וחומר. אומר החתם סופר, אם קל וחומר זה אחד מ-13 מידות שהתורה נדרשת בהן, אז פורים זה דאורייתא. להגיד תודה לקדוש ברוך הוא, זה חובה מהתורה. זה העיקרון. שאני לא תמיד אומרים דרבנן, אז הוא אומר, אבל איכות וכמות הזיכרון הוא מדרבנן. מה התפקיד של החכמים? לא להגיד לך, תגיד תודה לקדוש ברוך הוא. זה התורה אמרה. חז"ל אומרים, איך להגיד? אני לא יודע לבד אם להגיד עלה, להגיד מגילה, לא להגיד כלום. יום עצמאות אנחנו לא יודעים, חצי עלה, אין לשלם, לא משנה. אבל תגיד תודה, מה התורה? כגון קראת מגילה וכו' וכו'. אבל לעשות שום זכר, קצת, כן, להגיד תודה לקדוש ברוך הוא, לזכור את הנס, ולכל הפחות לאוסרו בהספד ותענית או דאורייתא. תראו למטה, בחדש סופו של האורי דעה, שורה שלישית מלמטה. והעובר, ואינו עושה שום זכר לימי חנוכה ופורים, כן, שנה רגילה, הגיע חנוכה, אדם לא עושה כלום, לא מעניין אותו. אומר, עזוב, זה רבנן, אני... מכירים את ה... יש כאלה סורקים, חינונים, שאתה אומר לו, אתה שומע מצוות? לא, אני רק תריאל. יש כאלה שאומרים, אני רק תריאל. קודם כל אמרתי למישהו פעם, אני מעריך אותך מאוד שאתה גם מלך וגם כהן וגם לוי וגם מתגרש וגם מייבם. וגם גבר וגם אישה, זה נדיר מאוד להיות תרי"ג, כי תרי"ג זה צריך להיות רק כלל ישראל, אומר רמש החוכמה. יש כאלה שאומרים, אני לא מקיים דרבנן. אז תדע לך, אומר החתם סופר, שאם פורים עבר לידך בלי שעשית כלום, דוגמה מעשית, אדם יצא בצבא, הוא לא יכול לקרוא מהמגילה, לא משלח מנות, לא מתנות לבנים, ולא סודה, כלום, שוכב במערב. אין לו פורים? לא נכון. אומר החתם סופר, זה זכר. תחייך, תשמח. תגיד לחבר שלך לשבור את קרני המערב, היום פורים, אנחנו שמחים. יפה, כן, אתה מצווה מהתורה. שחלוף בינים דתונה, מיטה. זה חומר, מהתורה. זה נגזר מפסח. זה משלח מנות. מצווה מהתורה, להודות בפסח. בצהלים. זה מצווה. שעלה, למדה, אז איך אני צאה מפסח? כולם קונים, כולם אוכלים, כולם עושים. אז זכר, אז זה. זה מצווה, אני... זה חובה, אני לא יודע מה שהוא מתכוון מצווה מתרגל, זה חובה מהתורה. אם התורה ציוותה על פסח, אז גם החומש היא תצווה על פורים. מה לעשות זה רבנן? לא עשית את דברי רבנן, ביטלת את דברי. אבל אם התעלמת, ביטלת מצווה מהתורה. עכשיו אומר פה את החידוש, וחוזר לחדש סופר אור החיים, וזה נסיים, יש שם הוא בזה.
התיישב לסברה לסוף מסלול לתענית בידלת יתתבר באדר ראשון. פורים קטן, אז מה נפשך? אם מנסים אותו פורים ממש, מה נהיה לו אסרו בהספד לתענית? כן, מה זה הפורים קטן הזה? אז הוא אומר, והנה בלאו החינם מצריך עיון, אתם יודעים, שואלים שאלה על ידי קושיה נוספת. מה הרוב באמת, מה שאתה שאלת, לקבוע פורים בשני, משום מסמך גאולה לגאולה. עדיף, כן? אמרנו, כבר החליטה, עדיף לעצמי לפסח. הלא, זריזים, מקדימים למצוות, ואין מעברים על המצוות. דיברנו שבוע שעבר, מי שזוכר, ברכת הלבנה, מגיע זין באדר, עכשיו השנה זה יצא ליל שישי, תגיד, מה אתה מחכה למוצאי שבת ברובה, זריזים? זה הדבר הכי חשוב בעולם. בערב שבת יש מקדימים, יש ברובה. כן, זה לא נוגן לעשות בערב שבת. כן, אבל סתם, בחודש רגיל, זריזים, מקדימים למצוות, דיברנו ברית וזה. עדיף לעשות מצווה מן המובחר. ואח, נדלג שורה, לפי ההנחה שהנחנו שהכל פנים מדאורייתא מחויבים לעשות שום זכר לכל הפחות לאסרו בהספד בתענית, אם כן, מחויבים, נוגע ליום שישי הקרוב, לעשות מיד באדר הראשון, משום אין מעברים על המצוות. חידוש, כשאתה בא השנה ביום שישי ולא עומד החנון, ואולי קצת מרבה בסעודה, קיימת מצווה מהתורה של הודיה על הנס. רבנן, את הקטע שלהם אמרו, תעשה באדר שני, תקרא את המגילה, מתנת לבני וכו'. אבל אתה לא יכול להתעלם מפורים איכשהו מגיע, שזה באדר ראשון. כלומר, לפי החדן סופר זה חידוש עצום. פורים קטן הוא מדאורייתא, ופורים גדול הוא מדרבנן. לא הבנתי על התחסת. הפוך לגמרי. לא הבנתי חסת מלמדים. קודם כל הוא אומר שאם אתה, שהדרישה של התורה זה לעשות זכר לנס. אבל זה הוא לא אמר על איזה פורים. עכשיו הוא עושה פיצול, הוא אומר ככה. כשהחדן אמרו לעשות פורים באדר ב', דיברו על הפורים מדרבנן, על ההתנהגויות שלהם. יש לך מנועות וכולי. זכר, אתה כבר תעשה פורים ראשון, אל תחכה. באדר ראשון, אל תחכה. כי זריזים ידעים מקדימים למצוות. אין מעבירים. בדיוק. כלומר, כשאנחנו, כל אחד מהיושבים פה, הגיע ביום שישי, יגיד, קדוש ברוך הוא, תודה רבה, על נס פורים, אני שמח, שותה משהו, מרבה בסעודה. קיימתי מצווה מהתורה. להגיד תודה לקדוש ברוך הוא. להביא ארץ בשורת העם. כן. יום שישי כבר. כן, באמת, לשמוח, לשים. תבוא לאדר שני, תעשה את חכמים, יש לך מנות, גם מגילה, אין בעיה. אבל אל תתעלם מהזריזים המקדימים. עכשיו, משפט אחד, שאדם קורא לו נס פרטי, אמרתי קודם עם עצמאות, והוא מתעלם מזה, הוא מבטל מצווה מהתורה. כי התורה ציוותה עלינו בקל וחומר מפסח, להודות על הצלת נפשו. לפני שהם אומרים, טוב, לא נעשה כלום, או לחילופין שואלים, מה צריך לעשות סעודת הודיה? קודם כל, תגיד תודה. זכר. הקדוש ברוך הוא מצווה אותך מהתורה, להגיד תודה. מי שמתעלם מזה, הוא לא עבר על איזה הנהגה, עניין, אלא עבר על הרצון של התורה. לכן עם עצמו זה גם דאורייתא. כי אנחנו אומרים תודה. מה לעשות? תתווכח. תגיד עליהם, לא תגיד עליהם, תגיד עליהם. לא, הוא עובד גם בלי. מנגל. מזמור לתודה. שום לא בבוקר. זה גם אפשר, אין בעיה. אם מישהו מכוון. לא, גם בלי ידיעה. אתה אומר ככה, מי תוכל. אני קשת, לא. אני לא צריך שזה יעבור בלי ידיעה. לא, אתה צריך לעשות... זה שם תפיסת הגלות. אתה לא יכול להגיד תודה למישהו בלי לדעת. צריך להתמודד לזה. זה לא עובד. אפשר לכוון מזמור לתודה, אין בהם, אבל לכוון. ואז הם כן, מצווה מהתורה. זאת אומרת, הציונים לא הוסיפו חג, הם שם, זאת אומרת, כולם אמרו, אתה יודע שברוך הוא ציווה להודות, אנחנו מודים, רוצים התורה. איך, מה, בסדר, זה כבר לשלם או לא, זה כבר עוד שאלה. זהו, אז אנחנו בעזרת השם למדנו ש... אלף אנחנו פוסקים כמו השכנור חמה שכן, זאת אומרת, לא תחינה והספד ולא תחנון בפורים קטן יומיים. ב' אנחנו חייבים מהתורה להודות לקדוש ברוך על הניסים. ג' אנחנו עושים את זה בפורים קטן, ותעדר הבנה נעשה בפורים גדול, שהוא גדול בכמות, באדר שני. אבל עכשיו זה בעצם הקיום מצווה מהתורה, להודות לקדוש ברוך הוא, זריזים מקדימים, עושים את זה כבר באדר הראשון. זה אחד המסופר, אני חושב שכדאי לאמץ אותו, להמון, אבל המותחות. אולי אני אצטט משהו.